חילונים קיצוניים אולי, כמו שאוהבים להגיד חרדים קיצוניים, שמגיעים ומפריעים בדוכנים של נטילת לולב, או הנחת תפילין, או הקרנת סרט לנשים חרדיות, אבל בסוף זה מיעוט, זאת אומרת, נורא קל, גם לכם כפוליטיקאים אולי מהימין, לבוא ולהגיד, זה השמאל, השמאל שונא יהדות. וגם שמישהו כאילו מנווט את זה. בסוף זה מיעוט קולני. לא, חלילה, חלילה, אתה לא, אני לא שמעת אותי אומר אף פעם שזה השמאל, אני תמיד נזהר מלהכליל, ובעיקר כי הספקתי את זה לא מעט פעמים מהכיוון ההפוך. אני לא אבציח שמכליל, אבל אני אגיד לך משהו כן, אני כן מצפה, אם אני מהמנהיגים של המחנה, לבוא ולתת מוביל, כי כשקוראים תופעות חמורות במחנה שלנו, אנחנו בדרך כלל יוצאים נגד דברים כאלה, ו... לא שמענו אתכם יוצאים נגד, אני סתם, אם אנחנו כבר פותחים את זה, אז לא שמענו אתכם, לדוגמה, יוצאים נגד השבחים שחברת הכנסת לימור סון הר מלך חילקה לאמירם בן אוליאל. אז אני רק אומרת, אפשר, יש בשני הצדדים קיצוניים ולא בהכרח מגנים אותם. ההשוואה פה היא פשוט כאילו, נקראת אני אומרת, בעיניי לא מפעילה, כי לימור היא הרי טוענת שהבן אדם הזה חף מפשע, זה הטענה שלה. זה מה שהיא טוענת, כן, אחרי שהוא הורשע בבית משפט המשפט העליון. בסדר, אבל כשהיא מגיעה וטוענת על מישהו שהוא חף מפשע כי היא חושבת שבגלל שהרשיעו אותו בעינויים, משהו כזה, ועל בסיס זה היא הולכת לקרוא לו צדיק, זה לא שקרה. אם היא הייתה קוראת צדיק למישהו שמבחינתה רצח ערבים, ודאי שהיינו כולנו יוצאים נגדה. אבל זה לא הסיטואציה, זה שאנשים ניסו לצייר את זה שם, אנחנו צריכים לשתף פעולה עם הקמפיין הזה. אבל זה בכלל לא דומה, כי כאן יש פה אנשים שפשוט, שוב, בכמה אירועים עוקבים. הם פשוט הולכים, ואני חושב שיש, אני באמת חושב שרוב חברי האופוזיציה מסתייגים. אבל אתה חושב?